לא חייב לעשות את זה, אתה יודע. נטע, זה לא עניינך. רק חוסכת לך. יותם, תגיד לך לא. הלאה, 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 להרים רגליים. אני מזכיר לכם שצהל נותן לי יום חופש כדי לאמן אתכם. אז אם אתם כאלה פדלאות, אתם מאכזבים גם את צהל. יופי חוסן, יופי. הלאה, הלאה, הלאה. תרים את העיניים, תרים את העיניים. לאן אתה מסתכל? אין שם כסף. הלאה! לא, נו, ואת אמרת לו לא? כן, צוקית, אם זה לא הובן עד עכשיו. הלם. לא הלם? הלם. כן, זה חוסן גוטמן, ריף. וואו, חוסן גוטמן, אני מעוטטת פה. הלאה, חוסן, תן. תגיד, תרציני. אתה מול שוער מי"א ספרותית עם מאיר הגיז ואתה בועט מחוץ כאן מסגרת? סליחה, יוגב, הביינתי לך בתיק האישי. חוסן, איפה הראש שלך? אתה לא מרוכז. שף, שף. שף, קדימה. הלאה, יוגב, כדור אליי. לא, אני עובד עם חבורת פלגמטים. מה אני בכלל מתנדב לאמן אתכם? אין לי מספיק צרות בחיים? בחור! כדור אליי, בבקשה! היי, זה לא הרקדן הזה? כן, גילי. מה עושה פה? היום, אם אפשר! חמש דקות הפסקה. מצהיר אם אפשר לא לשאוב את כל הקיוסק של אלברט בזמן הזה, זה יעזור. שלום, כבודו. מי אתה, אם אפשר לשאול?